בוקר טוב. לא פעם ולא פעמיים דיברתי איתכם כאן על מחירי הזהב שלכם. זה קהל הלקוחות הקיים שלכם. לקהל הזה הרבה יותר קל למכור שוב, להביא אותו שוב, כי הוא כבר מכיר אתכם, מכיר את המוצרים הטובים שלכם, או את השירותים הטובים שלכם, ויותר קל להביא אותו ולייצר ממנו הכנסה נוספת. ואני נדהמת לגלות שוב ושוב בעלי עסקים שפשוט לא משתמשים במאגר הזה, לא משתמשים בקהל הזה, פשוט מוותרים עליו. אז תבנו מהקהל שלכם איזשהו סוג של מועדון. גם אני רוצה להרגיש שאני חלק מקבוצה ייחודית שמקבלת דברים יותר מאחרים. וזה לא חייב להיות כל הזמן כסף, כסף, כסף. זה לא חייב להיות כל הזמן הנחות במחיר. זה יכול להיות שאתם מודיעים לי לפני כולם על המוצרים החדשים או על שירותים נוספים שפתחתם. זה יכול להיות שאם אתם עובדים עם בעלי עסקים אחרים, שאתם נותנים לי כבעלת עסק במה להציג את עצמי ואת השירותים שלי לקהל הלקוחות שלכם, העסקיים. זה יכול להיות אם אתם מוכרים לפרטיים, זה יכול להיות שאם אתם יודעים את התאריך יום הולדת שלי או תאריך הנישואים שלי, אז אתם באותו חודש יכולים לשלוח לי ולהזמין אותי לבוא בכלל לפנק את עצמי, בלי קשר להנחה. וזה יכול להיות בקיצור המון המון דברים, גם אם אתם מוכרים מוצר שהוא חד פעמי, שבן אדם קונה אותו פעם בעשור ולא קונה אותו כל שני וחמישי, עדיין יש לי חברים ומשפחה שיכול להיות שצריכים גם הם את המוצר הזה. אז תזכירו לי שאתם קיימים, תזכירו לי לבוא שוב, תזכירו לי להמליץ עליכם לאחרים. זאת אומרת, אפשר לעשות ניסים ונפלאות עם הקהל הזה, וזה פשוט כסף ששוכב לכם על הרצפה, ואתם פשוט פוטנציאל הכנסה שאתם לא מממשים. אז תפנו אל קהל הלקוחות שלכם, ממנו אתם יכולים לייצר עוד הכנסה יותר מהר. הם מאמינים בכם, הם מאמינים במוצר שלכם ובשירות שלכם. שיהיה לכם אחלה בוקר. אני אדווה פוקס, מנכ"ל סניף צפון בקבוצת סקסס.